מיכל הסנובית, תזכרו את השם, יפה ומוכשרת, ממגנטת פנים, ובקיצורים מושלמת, אז קדימה מתחילים. היש נסיכים שלי, אהבות שלי, כפרות שלי, נשמות שלי, לבלב שלי, ניסים שלי, שפתיים שלי, פופיקים שלי, יואו, כמה אני אוהבת אתכם, חיים שלי! בפרק של היום הזמנתי את החברה הכי טובה שלי שתענה על כמה שאלות של שאלון החברות עליי. לפני שאני אזמין את החברה הכי טובה שלי, סיוון מצוב, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש, כאילו, תגיבו לי בתגובות למטה, כאילו, מה השם של החבר או החברה הכי טובים שלכם, כאילו, ובואו ננסה להגיע ל-9,000 לייקים, כאילו, אוקיי, כאילו, אז בלי חפירות מיותרות, בואו נתחיל. סיוון, את מוזמנת להיכנס. היי, אז מה אני עושה כאן? באת לעשות שאלון על החברה הכי טובה שלך? ומי זאת בדיוק? מיכל הסנובית. אנחנו לא חברות. אז ספרי קצת על החברה הכי טובה שלך, מיכל הסנובית. אמרתי שאנחנו לא חברות. מה את הכי אוהבת בה? כלום. למה כלום? כי אנחנו לא חברות. מה הדבר שאת הכי אוהבת לעשות איתה? עם מיכל הסנובית התכוונתם. כלום? ספרי על רגע מרגש שלכן ביחד. אוקיי, אז פעם אחת עשינו כלום ושום דבר, וזה היה פשוט מדהים. היי, היי, מה זה? תעשו קאט כאילו! אין מצב! אני הולכת לדבר איתה עכשיו! טוב סיוון, תקשיבי כאילו, סיפרו לי שאת עושה בעיות בריאיון. למה אני פה בכלל? אני לא מבינה. תקשיבי, אני חייבת לעשות רושם שיש לי חברים ושאני מקובלת כאילו. זה לא אמור לעניין אותי. תקשיבי, נו, אני חייבת שתעמידי פנים כאילו שאת החברה הכי טובה שלי כאילו. זה לא הולך לקרות. למה לא כאילו? כי את סנובית וממש לא חברה שלי. אז רוצה שנהיה חברות מעכשיו כאילו? ואז אחרי התוכנית את תיפטרי ממני? כן. אז ברור שלא. נו, בבקשה כאילו. אמרתי לא. ואם אני אשלם לך כאילו? אוקיי, אז על מה דיברנו? אוקיי, חזרתי. אז מי החברה הכי טובה שלך? מיכל הסנובית. למה היא החברה הכי טובה שלך? כי היא שילמה לי. כמה היא שילמה לך? 200 שקל לשעה. למה סיפר להם אבל כאילו? כי לא אמרתי שאסור לספר? אז אל תספרי, אסור כאילו, קחי עוד כסף. לא לספר. היא לא שילמה לי בכלל, אנחנו באמת חברות. ומה את הכי אוהבת במיכל הסנובית? לא יודעת. תגידי שאני עוזרת וחברותית כאילו. שהיא תמיד עוזרת וחברותית לכולם. ושאני אכפתית ולא חשה בכלל. ושהיא אכפתית ולא חשה בכלל. ושאני יפה וחמודה כאילו. את יודעת מה? נמאס לי, אין לי כוח לשטויות האלה יותר. קחי את הכסף, הלכתי לחברה האמיתית שלי. מי זאת כאילו? מיכל הרגילה, ביי. שונאת את מיכל הרגילה, אין לי כוח יותר, אוף איזה פניחות. תכבה את המצלמה, מה אתה עושה? תכבה את המצלמה, תכבה אותה. היי, כמו שאתם רואים חזרתי אליכם כאילו. אז כן, שוב פעם, קצת הייתי בשיגעון חושים, אז הייתי צריכה קצת להרגיע את עצמי. בכל מקרה, אני מקווה שנהנתם כאילו מהסרטון ושיהיה לכם יום מושי, מושי, מוש, בדיוק המוני, ביוש. אבל באמת, ביי. אמרתי ביי. לא מבינה, צאו מהסרטון. 5, 4, 3, 2, 1, ביי.